וזה כאילו משהו קסום כזה, אז אני רוצה לדבר על הקסם הזה בקשר שלי עם אופרה, וגם עם האומנות שלה. יום הולדת שמח, אחותי. מזל טוב. אמנם אנחנו... אמנם אני נולדת, המשפחה שלי באה מבגדד, המשפחה שלך בטח לא מבגדד, אבל אני קוראת לך אחותי כי אחות זה בעצם סמל של אחווה. עם פתיחת תערוכתך, ברצוני לברך אותך בברכת היצירה. להיות יוצרת זו זכות ויכולת להיות מעבר. מעבר לתועלת לשמה, מעבר לארציות, מעבר לפרקטיות. ליצור מתוך הדמיון, הזיכרון, החופש הפנימי. ויש לך את זה. כי זה בוער כאש בעצמותייך. ביצירתך ניכרים היבטים שחובקים את האנליטיקה על בת מהפיזיקה. והמסודר, וגם הפרוע והלא מתחייב. בחייך הקודמים